استني، نسيت إذا هو رح يسألني شو التخبيب شلي. لحظة، شو التخبيب؟ بتعرف إيه حزرية؟ بتشبه كلمة حب يعني حبا؟ حزرية يعني يمكن إيش له علاقة بإشي أنا بحبه. فيديو تخبيب زي هواي. أنا نخان ياد، تتو دايلو، صحة؟ سلام. سلوان نخان؟ سلام. أنا جميل. أبو خان شلح بنفخان بأبا بألبي. بالصدر؟ مخوصة؟ أنا بصدر الكمور. دفاري شون أنا منسى لأرجي أوتم. زي ما أتخشوف. بوي، سابري لي كتاتر أتسمح. قريب من سلوان، كفار عارة. يعني بتبدأ. יפה, יפה מאוד. גם אני נהניתי ללמוד את המקצועות האלה. תספרי לי עוד קצת על עצמך. יש לך אחים, אחיות? זאת שאלה פשוטה, ולכן אני מצפה ממנה שתענה לי ברצף. מוכנה? בוודאי. בבקשה. יש לי שני אחים קטנים. זה נהדר מה שאת מספרת. אולי תרצי לספר לי על הנושאים שבחרת למבחן? אה, לא, רגע. חס. בעצם אני עדיין לא יודע מה התחביבים שלך. אל דאגה, זה פשוט. אני כבר שמעתי על הלימודים שלך, על האחים שלך. מה את עוד יכולה לספר לי על עצמך? אל תתביישי, כן? דברי ברצף. אני מאוד אוהבת ללמוד. יפה, זה מקסים. מה אתם אומרים? היא התכוננה לחלק הזה של המבחן? אני חושב שכן. זה מצוין שמשתמשים במילים שמתארות רצף של זמן, כמו קודם, אחר כך, כשאסיים. בוא נקווה שתמשיך כך. טוב, את מוכנה שנעבור לחלק השני של המבחן? כן. מצוין.